חודשים חלפו מאז ערכה עירוני נס ציונה את הפועל אפולה במסגרת המחזור הראשון של ליגת ווינרסל. התאריך היה 6 באוקטובר 2023. לא צריך להכביר במילים על מה שעברנו כולנו מאז, אבל הנה אנחנו ב-3 במאי 2024, משחקים פה כדורסל ושוב השתיים נפגשות, הפעם במסגרת הבית התחתון, הפעם בהיכל באפולה. ערב טוב לכם, צהריים טובים לכם ליתר דיוק, אני עדיין בשעון שקר כלשהו. גור שלף, צהריים טובים. כמעט שבת שלום. כמעט שבת שלום, נתפשר על זה. בשתי מילים, שתי הקבוצות הללו עדיין, תיאורטית וגם לא תיאורטית, בקרב על שמונה הראשונות. משחק משמעותי עבור שתיהן. קודם כל כן, משמעותי מאוד. כרגע, אם אתה עושה פה סיכום ביניים, כשמתחיל הבית העליון, הבית התחתון, אז אפשר להגיד שהעונה של אפולה מאוד מאוד מוצלחת. זו קבוצה שהתחילה את העונה, במטרה להישאר בליגה. ולא רק שעשתה את זה, עשתה את זה יפה מאוד, איבדה שחקן שאנחנו עוד נדבר על זה, ובצד השני נס ציונה גם הרבה מאוד שינויים באורך השנה, אבל רוצה לסיים בטעם טוב את העונה הזאת. אנחנו רוצים לפתוח בטעם טוב את השידור שלנו, לשם כך יש לנו את שני בלט, שתלווה היום את שתי הקבוצות. אהלן שני. נתחיל עם הפועל אפולה שלמעשה נפרדה מג'סטין בריגס, מה שאומר שכרגע אפולה חסרה את השחקן הטבעי בעמדה מספר 5, נכון? יש מאמצים אחר חיפוש בשחקן חדש, לא פשוט בתקופה הזאת של העונה, ומקווים שהוא עוד יגיע לפני המשחק מול גליל. אז החסרונות הברורים, פחות פיזיות, פחות סייז בתוך הצבע, התמודדות עם ג'רום ינסי ואיתי סגל, זה דבר שהוא אף פעם לא קל, אבל גם מנסים להסתכל על הפן החיובי,
קצב התקפה מהיר יותר וגם אופציות טובות יותר לקליעה. כולם יעמדו לשיטו של רועי פלר. ולעבר השני, נס ציונה בתקופה לא פשוטה כפי שאמרתם, המון שיחות נעשות עם השחקנים באופן פרטני וגם באופן קבוצתי, להעביר להם שחבר'ה, עדיין יש אפשרות פה לפלייאוף, זה בר ביצוע, צריך רק את המיינדסט הנכון. מבחינת הסגל היום, אז ג'רמיה היל פותח בחמישייה במקום יאיר קרביץ, רוצים לתת לו עוד איזושהי טבילת אש ככה להיכנס לעניינים ולקצב, וגם מבחינת נס ציונה כולם כשירים לשחק. תודה רבה. אז שני נגע בכך, מגיעה נס ציונה לאחר הפסד הגדול בתולדותיה בליגה הבכירה, 102-63 ניצחה אותה הפועל תל אביב, הפסד שלישי ברציפות, ועדיין גור, אל מול עוצמה כזאת, עומק כזה, בכל הנוגע לעמדה מספר 5, האם זה היתרון היחסי של נס ציונה אל מול אפולה נטולת בריקס? קודם כל, כשאתה מוציא את הקבוצות הגדולות, אפילו, אתה יודע מה, לא מכניס את חולון, לא בגלל שהיא לא קבוצה גדולה, אלא בגלל שאין לה 5 אמיתי, אבל תוציא את ירושלים, תוציא את מכבי תל אביב, ואולי אפילו הפועל תל אביב, אני לא רואה קבוצה שיש לה יתרון כזה גדול על נס ציונה בעמדה מספר 5. אנחנו מדברים כמובן על ג'רום מיינסי. השאלה רק איך יטפלו בו, כמובן איתי סגב וג'רום מיינסי. שאלה כמה ימסרו את הכדור למיינסי. אולקינס, ווייטן וג'רמיילה היל ישלימו את החמישייה של האורחת נגד הפועל אפולה. תעלה עם קאסיו סטנלי יחד עם קאם שלטון, ספנסר ווייס, מרסלוס ארלינגטון ונועם אביבי. מניח שנראה לו 100 דקות של אביבי בחמש היום, יכול להיות שגם את ארלינגטון אפשר לנסות בעמדה הזאת. אלו הם שופטינו, אופיר מנהיים במרכז, פיר וואלם מימינו ואור זרור משמאלו. שתי הקבוצות נפגשו לפני קצת יותר מחודש במסגרת שמינית בגביע המדינה. 88-79 ניצחה אז נס ציונה, ניצחה גם במשחק הראשון, אותו משחק שדיברנו עליו. ואפולה ניצחה המארחת, 82-64. כך שמשחק אחד לכל הקבוצה, לכל קבוצה במסגרת הליגה. יש כאן משמעות לגבי המאזן הפנימי, שבקונסטלציה, יותר מקונסטלציה אחת למעשה, יוכל להכריע את זהות העולות לפלייאוף. זהו, הכל כאן נערוך ומוכן לקראת פתיחת המשחק הזה. פועל אפולה בלבן הבית המסורתי שלה, ולנס ציונה בסגול החוץ. הראשון יהיה של אפולה. היא לאחר הפסדה החמישי בששת המחזורים האחרונים הפועל אפולה, הפסידה 73-90 בקריית אתא, אבל כאן בבית, מאזן של 8-4. אבל ניצחון מאוד מרשים על הפועל תל אביב, לפני שבועיים. יו וייס עכשיו. אביבי עם ניסיון ראשון של כניסה לצבע. סגת נוגע. בוא נראה את נס ציונה רצה עם היל. נחכה לחבריו החדשים. בסופו השני של ג'רמיה היל בן נס ציונה. זו עבירה על סגב, שלקח גם אף על הדרך. לרולי אולקינס, מוציא את זה להיל, קיבל את החסימה ממיינסי והולך על השלשה. אין לו, עדיין אין לו נקודות במדי נס ציונה להיל, לא קלה נגד הפועל תל אביב. לאט לאט קח את הזמן. אתה רואה שאפולה לא מתקרבת אפילו לאזור הצבע בשתי התקפות הראשונות. יותר נכון, לא מצליחה להתקרב, זו קשה של סטנלי. סגב על הריבה. אוקיי, גם הוא עכשיו צעד אחורה. הרדקה עדיין שתי הקבוצות ולא נקודות. עכשיו לא יש טענות לעבירה שלא מתקבלות, יוצא לאביבי פנוי לגמרי לשנשה. הנועם אביבי יש את הטווחים האלה, בטח שמשאירים אותו פנוי. כן, ראית את ההתקפה הראשונה של אפולה. אז אביבי לא מיהר לזרוק משלוש, נצא ללכת פנימה ללא הצלחה. אבל ראינו את הכוח שלו בעניין הזה, הגנה טובה, אליה פקן. הנה ארלינגטון, יהיה קצר. ארלינגטון! הילי מייבוד, שרתה עם החטיפה. ארלינגטון הוא זה שכותף את הפירות. בדיוק, אז שלטון לא מעט בעיות בקליעה, אפילו אפשר לקרוא לזה בהתקפה, אבל שחקן הגנה נהדר, ראית החטיפה שלו, ויציאה מהירה לבחר. אנחנו עם 5-0 לאפולה. 7 שניות לאולקינס.
זה להיל, מתקיף שם. לא ברור למה הוא לא מנסה לסיים את זה לבד. בטח בסוף שעון. פולה מנגד. בטח לא שואלת שאלות, זו השמשה של ארלינגטון, וזו היא פתיחה של 8-0 להפועל פולה. שתי דקות של חוסר ריכוז. אצל נס ציונה, מספיקים לאלעד חסין, להזעיק פסק זמן. המגרש הזה הוא לא רגיל, הוא לא רגיל, אבל הפולה יודעת להשתמש בו יפה, מאוד מצופפת את הצבע כמו שראינו, ויוצאת כבר פעם שנייה להתקפות מתפרצות. ננצל את ההפסקה הזאת כדי לדבר איתכם קצת על שידורנו ביום זה, בערב זה. אז הערב אנחנו עדיין עם פלייאוף היורוליג, משחק מספר 4 בין פנרבחצ'ה לבין מונקו, שידור של ב5 ספורט החל מרבע לתשע. הלילה אנחנו עם משחק מספר 6 בשתי סדרות של רבע הגמר ה-NBA, ב-2 לפנות בוקר אורלנדו נגד קליבלנד, שידור של ב5 ספורט, ב-4:30 דאלאס נגד הקליפרס. אחר בערב, לאחר ההבדלה, ב-9, פועל חולון, מכבי תל אביב, שידור ישיר ב-5 פלוס. ציונה חוזרת עם אותם חמישה מפסק הזמן, ששני תספר לנו מה הוא הכיל. בעיקר לתזכר לשחקנים את כל מה שדיברו עליו לפני המשחק, יותר אגרסיבית עם הכדור להרים את הכתף של המשחק, הוא מבקש הרבה יותר מחויבות, שפת גוף טובה יותר, הוא אומר להם אין מצב שאנחנו משאירים את נועם אביבי לזריקה כזו פנויה, ירידה מהירה להגנה, מבקש חסים. גם הפעולה, הגעת בזה שוב מצופפת את הצבע, אבל שלטון, זה לא שלטון כמובן, זה סטנלי, פעם תורו לחטוף. בדיוק, שלטון חטף בפעולות הראשונות, איתי סגב, גם סטנלי. כן, חטף שם עם אנצי, לא נראה שם משהו מכוון. כן, חטף שם את ידוע ארוכה של ג'רום אנצי. ספנסר וייס לאביבי. אביבי! חושב מאוד עם הלוח. ב-10-0 של הפולה. 10-0. סגב מוציא את זה. עכשיו היל פנוי לשלשה. עדיין אין לו. גם הריבאונד הזה של הפולה. אחת הבעיות, קפלן, אחת הבעיות של נס ציונה העונה, אנחנו מדברים על היתרון בשחקני הפנים, עמדה מספר 5, זה כמובן החוסר יכולת לפתוח את ההגנה בקליעות מבחוץ. ראינו את היל עם ההחטאה, ראינו חוסר ביטחון, גם של וייטן, גם של הולקינס, לא לוקחים את הזריקות לאור האחוזים הלא מדהימים שלהם. עדיין לא, אבל הריבאונד ארוך בידיו של קרביץ' שנכנס לסגב, עבירה של סטנלי, ונס ציונה מתחילה להבין שכדי לעשות כאן נקודות, היא קצת הולכת לעבוד מאוד קשה. איתי סגב, על קו העונשין. עוד ההחלטה הזאת של איתי סגב, שיפור משמעותי באחוזי הקליעה שלו העונה, קו העונה. כמעט ל-64% מן הקו, אחר שהתרגלנו ל-40 ו-50 בעונות קודמות, עדיין יש עבודה לעשות. אבל הנה נקודה ראשונה לנס ציונה. שום סיכוי שזאת הייתה עבירת תוקף, אבל בכל מקרה הייתה שם ההתייצבות של איתי סגב.
בקושי הצליח לגעת, בוא תשים לב. יש לנו זווית טובה בדיוק מהזווית הזאת, תראה. בדרך כלל שאתה חוטף עבירת תוקף, צריך לחטוף אותה בחזה, ולא בקצה הכתף. ריפר בינתיים משאיר את סטנלי על המגרש, רואות שתי אמירותיו, גרביץ, לא מצליח להרים שם על ארלינגטון, בוא נראה את הפעולה רצה עם שלטון, זהו ארלינגטון. עבירה נוספת, פעם של אולקינס. זה כבר, התקפה מתפרצת, מה? רביעית? של אפולה, היינו שלשות, היינו לאפים. עכשיו נראה שתי זריקות מרשים, נכון? כן. סלי יורד אל הספסל, על שתי עבירותיו, תומר אסייג על קו העונשין. תומר אסייג נכנס כמובן, ארלינגטון על קו העונשין. תלה מוביל של אפולה בהפסד לקריית אתא ארלינגטון עם 13 נקודות. הייתי אחד הקלעים המובילים של אפולה בכלל. כן. מאוד מאוד יעיל. ראינו אותו עושה סלים גם בתוך הצבע, במשחק הזה כבר עשה שלשה, רץ למתפרצת. נס ציונה פה הולכת להרכב נמוך יותר. נוסיפה עוד קליעה עם צוף בן משה. כן, ארבעה גארדים ומייץ. בן משה ומדל מספר ארבע. 0 מ-3 של נסיונה עד פה מחוץ לקשת. גרביץ, הולך על זה. עוד ריבאונד של ארלינגטון. נסיונה עדיין ללא סל שדה. אנחנו כמעט בחצי הדרך ברבע הראשון. וייס מכניס את זה לארלינגטון, אולקינס עליו. שימו לב להסייג שם שינה רחוקה, אבל אביבי. קצרה, ריבאונד נוחת עליו של שלטון. בסוף בסוף, והוא גרביץ יוצא עם הכדור. גרביץ מול וייס, יש לו. אז הנה סל שדה, לאט לאט. כן, סל שדה במתפרצת, אחרי שם מאבק יפה בריבאונד. אגב, הייתה התקפה לא רעה בכלל של אפולה עם המון סבלנות עד שהכדור הלך פנימה לארלינגטון. אמור היה ללכת פנימה. סייג, 6 שניות. רע של מייצי. מבט... שלוש עבירות קבוצתיות לכל אחת מהמתחרות כאן. סייג מכניס זה יפה לאביבי. מהלך יפה מאוד היה, כמו שאמרת, אבל השחקנים האלה, שחקנים מהסוג של אביבי, מדברים עליו, מדברים על חנוכי וכאלה, הם חייבים לא רק לעשות סלים מבחוץ, אלא גם לדעת ולנהל בתוך הצבע, עם הגובה שלהם, אחרת אין שום משמעות לגובה שלהם, יכול לשמור אותם שחקן מטר 80. אנחנו על 0 מ-5 של נציונה ל-3. סך הכל אחת מ-8 מהשדה. וייס, רק שמע לריבאונד. לא בטוח שלא היה צריך להוציא את הכדור החוצה. שוב ארלינגטון עם חטיפה נוספת. זו עבירה של בן משה. משהו בנס ציונה כמעט חסר אונים מול ההגנה של אפולה. זה מתחיל מחוסר ריכוז וזה ממשיך בחוסר ביטחון. סירה כזאת, אתה יודע, הכל טוב ויפה, אבל בשלב כזה אתה צריך לחפש את הדברים היותר פשוטים ויותר יעילים. לא חשבת שיהיה פה 12-3 אחרי פחות מ-6 דקות. זה לא היה בטופס אפילו. לא היה בטופס, לא היה בתכנון. סייג, ככה עושים את זה נכון, אבל שוב אביבי לא מצליח לסיים. בדיוק הדברים האלה, אתה רואה? בן משה, לא מהסס לרגע, צוף בן משה, כן ביטחון, לא ביטחון, זה אוטומט. לאט, צריכה נס ציונה לנצל את הכהות של אפולה בהתקפה. עד שמגיע הסייג, עם נקודות ראשונות שלו. מכירים את היכולת של הסייג, יכולת טובה מאוד, בסלים מחצי מרחק, לא תמיד כך, אבל הנה זה הלך.
הולקין. רואים את זה. הנה זה. ראית, נתנו את המרחק שלטון, והולקין זה... אתה יודע, אנחנו מדברים על העניינים של השלשות. להולקין זה היו כמה משחקים פסיכיים בכל מה שקשור לקליעה מחוץ לקשת. זה היה באר שבע בבית, זה היה אפילו ביד אליהו, ונגד קריית אתא. הרינגטון היה תקוע, שעון לא לטובתו, וייס עם שתי שניות לזרוק, מרים את זה בזמן. נגע בטבעת, על הכדור של פולה. ראית את שלטון שם במאבק על ריבה מהתקפה, הצליח לבלבל את ההגנה של נס ציונה. מיינסי כמה כדורים קיבל בשבע דקות? מעט מאוד. מעט מאוד, לא הצליח לעשות עם זה שום דבר. מאוד מאוד מתוסכל, יורד לספסל. סגב במקומו. גם הפולה הולכת עכשיו נמוך, כמו שאמרת, עם ארלינגטון בעמדה מספר 5 ועם גולדנברג בעמדה מספר 4. ארלינגטון יכול היה להוציא לגולדנברג, בוחר שלו. קרביץ אומר תודה. נכנס מצוין למשחק הזה, קרביץ. יש הרבה מאוד אנרגיה בהתקפה של נס ציונה. כן, נס ציונה כבר עם כמה נקודות מהספסל, קיבלה שלשה מצוף בן משה, קיבלה נקודות מקרביץ. שבע מתוך ה-11. גולדנברג מוציא את זה, והפינה עכשיו זהו שלטון. הצליח לסחוט את העבירה הזאת. בן משה גם יש מה להגיד עליה. זה לא יעזור לו יותר מדי. עבירה שנייה לחובתו של בן משה. ניסה להימנע, לא הצליח. הולקין הזה שיורד עכשיו לנוח, גיל נכנס במקומו. קמרון שלטון על קו העונשין. תחת העונה בספליט, שלטון. הגיע בפגרה הכפויה של נובמבר. אתה יודע, שחקן נחמד, כמו שאמרנו, עם בעיה בכלייה, אבל מאוד מאוד אקטיבי, שומר טוב, ריבאונדר נהדר, ובמצב שנוצר פה בארץ, עזיבת שחקנים ודברים כאלה, אז אתה לפעמים צריך להתפשר, אבל סך הכל אפילו יופי של עבודה עם הזרים שהביאה, וגם עם הישראלים. בן משה רוצה צ'אלנג', ואלעד חסין הולך איתו. אנחנו נבדוק מי נגע שם אחרון. אתה יודע, יש שתי התלבטות, מאמן שבא אליו כזה שחקן, אומר לו, תיקח צ'אלנג', באמת נראה שהכדור יצא מהידיים של גולדנברג, אבל המאמן, א', חושב אם זה לא מוקדם מדי, ודבר שני, אתה יודע, לא תמיד השחקנים... מה שאנחנו רואים ביורוליג זה שהשופטים לא נוטים לשנות את ההחלטות שלהם. גם החוקה אומרת, אם אין ידיעה ברורה או הבנה ברורה שההחלטה לא נכונה, אז... זה אין יותר ברור מזה, גם יש פה זווית של אדון לוי. מה, הצלמים שלנו פה עושים עבודה. מה, הצדק הספורטיבי? תוספת סיכון. אני הדבר היחיד שאני עד עכשיו לא מבין, זה מדוע צריכים מאמנים לשלם מחיר על צ'אלנג' שמתקבל. נכון, זה גם משתנה. כדור צריך להיות של נס ציונה. אוקיי, נראה להם את הזווית הזאת שוב, כדי שתהיה פלומבה. פלומבה. מה? כדור הפולה. לדעתי, הרבה זמן לא היה צ'אלנג' כל כך ברור שלא שינו את ההחלטה. מה אתה אומר? אני אומר שאתה יותר חד ממני. כבר שאלה אחת צ'אלנג' כל קרה הולך כדור הפולה זהו סייג בונה את גולדנברג עכשיו סייג מקבל חזרה עם פרומר הסייג גם הוא נכנס טוב מאוד מהספסל שש הפרש שתי דקות אחרונות של רבע ראשון גם הוא ילוטה תהיה על הפרקט עבור הפולה רביץ, היא הבנה שם עם סגב, אבל סגב מצליח לקטוף את זה עם ידיים ארוכות ולצאת עם זה. סל ועבירה. כן, ראית, הכל מאוד מאוד צפוף. המסירה לסגב הייתה קצת אחורה, הצליח להשתלט על הכדור.
שחקנים כאלה שבאים מהספסל, בטח כשהקבוצה שלהם עדיין לא בתחום העבירות הקבוצתיות, לנסות ולעשות את העבירה לפני. איך שמקבל שחקן בכדור. שלוש נקודות איתי סגל במהלך הזה. רבע שהתחיל ב-11-1, כבר במרחק, בהפרש של פוזיישן אחד בלבד. שתי הקבוצות מעבר לתחום העבירות. הנה עוד חטיפה של הסייג. מגלגל את זה שם ללוטטי, איזו התקפה של הפולה, ווייס לא מצליח לסיים אותה בנקודות. הטובה מאוד של לוטטי הייתה החוצה. ראית איך הוא רץ להגנה, כאילו כבר הכדור בפנים. וביטחון דבר חשוב בחיים. הנה עוד חטיפה. אנחנו רואים שש חטיפות של הפולה ברבע הזה, וחסימה מנגד של הולקינס. ווייס עכשיו, קטנה לארלינגטון, מקפיץ את השומר שלו, אבל צועד תוך כדי. הפולה משחקת מאוד מאוד חופשייה, מאוד עם המון המון ביטחון. בפעולות האחרונות, הנה אנחנו רואים פה את החטיפה. נתתי פה מגיש לחסימה. אנחנו בתוך הדקה האחרונה. אוקראפיץ. איל מכניס את זה למיינצי, יש עבירה של ארלינגטון. סוף סוף מנסים לפחות להתחיל להפעיל את מיינצי. אז א', ראית את הנעילה, ב', מסירה טובה. ברגע שלא היה כל כך צפוף, הייתה את האפשרות, והיו שתי זריקות. קדנציה שנייה של ג'רום מיינצי בנס ציונה, וסנטאי בדרך. איש דרום אמריקה. עד לאורך כל הקריירה שלו, היה בברזיל, היה בארגנטינה. ואף לקח גביע בן יבשתי, על חשבונה של מכבי תל אביב, ושיחק בפלמנגו. הדרבי המשפחתי שלו זה פה בארץ נגד קריית אתא, אתה יודע. כדורעף. טוב. אהבת? מאוד. נתתי. שמעלה בייסלן, משאיר יפה לאביבי. יופי של מסירה, או יותר נכון, עוד מסירה טובה מאוד של לוטטי, ואביבי מצליח לסיים את זה. שנייה בין השעונים, אין עבירות לתת. ציונה יכולה לקחת את הזמן שלה. עם הולקינס, עם קרביץ, עם היל, עם ינצי ועם בן משה, ועם 8 שניות מעכשיו. זהו הולקינס. זהו ווייטד כמובן. רואים את זה. וקולה. זה הווייטד עם נקודות ראשונות היום. וזה סיום נהדר לנס ציונה, חד וחלק. לרבע הזה. נקרא אותו עם 1-11 כפיגור. קוס בסיומות לסל, יותר אגרסיביות בהגנה בצבע. על זה דיברנו, אלו הדברים הקטנים שיעשו את הצבע משום במשחק. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לשחק ברכות, כי תראו מה קורה. אתם לא מאמינים שאתם יכולים להביס אותם? אז כן, אתם יכולים, הכל נופל על הפן המנטלי. אנחנו משחקים טוב, תמשיכו ככה. תודה רבה. שוב מנסים את מיינצי. פחות הולך אל מול העזרה הפולאית, בן משה מרים את זה על השמירה של לוטטי. הכדור הלך פנימה, יצא החוצה, אבל לא צריך להתבייש אחרי שהוא הלך פנימה ויצא החוצה, להכניס אותו עוד פעם פנימה. שלשה מעבירה של ספנסר ווייס, שפותח נהדר את הרבע הזה. ובנוגע למה שאמרה הגברת בלאט הקטנה, או יותר נכון הצעירה, זה נכון, כי אפולה הרגישה טוב מדי אחרי שהיא פתחה את המשחק, יפה מאוד, היא לא הייתה מרוכזת בזריקות בתוך הצבע, קצת שעננה, אבל עוד מסירה יפה של הסייג. הנקודות של וייס. יש 4 שכאלה? כן, יש 3, נכון? כן. בן משה לקרביץ, התקפה בהולה משהו. כן, היה לחץ על כל המגרש וזה בדיוק העניין. תסתכל, נשארו 10 שניות להתקפה עכשיו. ווייטד, קשה לו מאוד. הפולה באה לנשוח בפתיחת הרבע הזה. כן, כן. ולא לקחת את הריבאונד, כי קרביץ לפני אביבי. אז קודם כל זה נכון, הפולה לחצה על כל המגרש.
שמרה מאוד מאוד חזק, הילצה את נס ציונה לזריקה מהירה וקשה, אבל אביבי היה צריך לתפוס את הכדור בשתי ידיים במקום לנסות להעביר אותו מאחורי הגב. הנה פה, תסתכל. אמרת, אפולה משחקת חופשי, אולי חופשי מדי בסיטואציות האלה. שזה בסדר, אתה יודע, שזה בסדר גמור. באנו ליהנות. בטח בשישי בצהריים. אבל גם צריכים להיות ענייניים ויעילים. 2-2 לקרביץ. לא לוטטי. עשר שניות מעכשיו להסייג. נכניס את זה לגולדנברג. אביבי נוסס מעט. קרביץ זה שקוטף את זה, אבל תראה את החטיפה הזאת של לוטטי. לא סופר שם, את וייטד, גולדנברג מחזיר לו. יצאו מזה יפה, למרות שאתה יודע, 3-1, העניינים הרבה יותר צפופים. יופי של פעולה של לוטטי, גם החטיפה, גם הסיומת. השביעית כבר של אפולה. בוא נראה אותה רצה שוב, עם וייס. עוד שתיים, הנה פסק הזמן. תשמע, אפולה מקבלת יופי של פעולות משחקני המשנה, בוא נקרא להם. גם לוטטי, ובמיוחד תומר הסייג. פה אנחנו רואים את החטיפה הקודמת של לוטטי. היה צריך למסור ולהישאר מאחור, אבל יצאו מזה. תסתכל כמה עניינים צפופים שיש שם שלושה שחקנים. פעולה אחת אחורה, תסתכל איזה מהירות, משחרר את הכדור. הסייג, סיומת יפה של וייס. One-on-one situation, okay? Don't overhelp. If the guy is in front, don't overhelp. Okay, we get beat and then they kick it out. But it starts with our offense. Smart, take your time. We got to the shot we want, okay? Watch the driven. They want to steal. If they are man to man, if they are man to man, we run the three sides. If they are in zone, we run the head two, okay? Let's go, come on. אתה יודע, קצת לעצור את המומנטום בפסק זמן הזה של אלעד חסין, קצת לחדד, ענייני ריכוז, הם חוטפים, זה בדיוק מה שעושה אפולה, והדברים כמובן נוגעים ללוטטי, להסייג ולשחקנים אחרים. 8, מה אמרנו התוצאה? של הרבע 8-2. 8-2. ווייטהד. הנה מיינצי, הנה באה העזרה של לוטטי. הנה עוד חטיפה. הנה עוד מתפרצת. הולך לווייס, הולך להסייג. הסייג, קולע עוד שלשה. החטיפות האלה הורגות את הסיונה. זה לא רק החטיפות, זה המון המון סבלנות. אתה יודע, הכדור כמעט הלך לאיבוד, גולדנברג עם מסירה, וייס מוותר. והסייג ממשיך עם יכולת באמת נהדרת. כבר עובר את הממוצע העונתי שלו למשחק. 8 נקודות ללא החטאה. בן משה, הוא רואה עכשיו מווייס. מחטיא מן הצד השני. לא הסייג, 10 שניות מעכשיו. לא דבר חוסם. נגל פנימה, נקבל עכשיו את הכדור. הנושא עבירה בדרך. אתה רואה, למרות העיבוד כדור הזה, בסדר, כדור סל, ראינו שחקנים ברמה יותר גבוהה, משחקים ברמה יותר גבוהה, רואים פה את הכדור הזה שכמעט הלך לאיבוד, לווייס, ואז הולך להסייג. אנחנו לא רואים אותו יותר מדי זורק מחוץ לקשת, למרות שנראה שיש לו אחוזים, לא רואים בכלל. אבל גם העיבוד כדור, תסתכל, עוד לא טעתי. טאטי עם עוד שתיים, 13-2 לאפולה מפתיחת הרבע הזה, נס ציונה, לא מצליחה לשמור על הכדור, זה בדיוק מה שדיברנו על לוטטי בהקשר של שחקני ספסל, לחץ על הכדור, אגרסיביות גם במחיר של עבירה, ואנחנו רואים את מספר החטיפות, זמן שיש פסל יפה של צוק בן משה, אבל החלטתי להגיד לך, ההבדל בעיבודי הכדור. ראית את העיבוד כדור בעבירת תוקף, הסייג מנסה למסור שם כדור פנימה, עיבוד כדור, עבירת תוקף, עיבוד כדור, בסדר?
אבל זה לא מביא שתי נקודות בצד השני. כדור מהצד, יורדים להגנה. עיבודי הכדור של נס ציון הם הרבה יותר קריטיים. הם ישר גורמים להם להיענש בשתי נקודות צד שני. שמענו את שני, לדעת חסי דיבר עם השחקנים שלו להיזהר בזמן הכדרור. נכון. לא נזהרים מספיק, אולי זה לא מספיק באופן כללי. ארלינגטון, עוד שתיים קלות. עוד אסיסט של הסייר, כן? יש פה בעל בית אחד, קוראים לו תומר הסייר. כמה אמרנו התוצאה מתחילת הזה? 15? 4. ההוצאה של בן משה, אבל זה יתרון סי של 12 נקודות עבורו פועל הפעולה. הנה עוד חטיפה של נוטנטי. מה קורה פה? אני סופר כבר 3, כמה אתה? נוטנטי מוציא את זה עכשיו לשלשה. הסוף הכדור יישאר של הפעולה. סופקים אבל יפה ונכון. 3 חטיפות למוריאל לוטנטי. 10 של הפעולה. 10 חטיפות? 14 דקות. זה טוב? זה מתכתב עם הרמה של... נו, ברח לי השם. ארלינגטון מוציא את זה, בואו נהיה רגע עם סטנלי. טאטי, שיר את זה לגולדנברג. עוד התקפה. נס ציונה לא כאן. וואו. נס ציונה לא כאן. מי רוצה יותר? זה לא מי קופץ גבוה, תסתכל כמה קבוע קופץ סטנלי, אף אחד לא שם עליו גוף, ומול אחד כזה אתה חייב לשים עליו גוף, כי אם אתה מתחרה איתו בניטור, אתה מפסיד. החלטתי להגיד לך, המספר החטיפות פה זה מתכתב עם יכולת של פלטין מקריית אתא. עשה כפלטין מקרים מצוין אגב. אה? עשה כפלטין מקרים מצוין. גם נוטנטי מימים בליגה הלאומית. הגארדים האלה שעקבנו אחרי בליגה הלאומית ועושים את קפיצת המדרגה. דיברו הרבה על העונה הזאת ועל העונה הבאה הפוטנציאלית. נראה מה יהיה עם יורדות עולות, שהרבה ישראלים יקבלו את הבמה. בדיוק, אז השאלה מי מקבל את הבמה, והשאלה מה אתה עושה כשאתה מקבל את הבמה. אתה רואה מה עושה נוטנטי, דברים טובים מאוד עד עכשיו. שוב, אפשר גם להכניס את הסייג כמותה לשיבה. כן? אמרנו, הסייג לוקח פיקוד באפולה, מי עושה את זה בנס ציונה? זה לא יכול לקרות, אבל אולקין זה לא עושה עם זה יותר מדי. מיינסי בינתיים. ארלינגטון יודע שהוא עשה טעות. פאול וסד. אכל את הדגים המסריחים וגורש מהיר היום. באותו רגע שהוא נוגע בו הוא מבין את השטות. כן. והיא חוזר על ארלינגטון. שלוש נקודות למיינסי במהלך הזה. שמונה נקודות, 3 אסיסטים, 2 חטיפות, מה זה מועד פה? כמובן לא רע בכלל, בלשון המעטה. זה לאה ביבי, מן עמידה. רביץ. זה עולה לחסימה, גם תומר לוינסון על הפרקט עכשיו עבור נס ציונה. ולאט לאט אתה רואה שמוצאים את הדרך להכניס את הכדורים האלה למיינסי, גם הוא עצמו. כן, אבל גם כשהוא קיבל את הכדור, ראית כמה העניינים היו שלו צפופים. נס ציונה מצליחה אחרי החטאה לצאת להתקפה מתפרצת, אבל לא מסודרת. ביבי עבירה הראשונה. מיינסי, שוב הכבוד שלו. שתיים. סייג עם ההטייה, עם עוד אחת.
אליפות, בא לבית מהרגע שנכנס, עושה מה שהוא רוצה בכל מצב, התקפות מתפרצות, התקפה עומדת, אזורית, אישית, ראית אותו פה עם החדירה, וזה הייתה מסירה, כן? זה לא היה איזשהו ארבול. באסיסטים יחד עם 8 נקודות מאזנו של הסייג, הולקינס מוציא את זה לקרביץ, קרביץ חושב הרבה זמן על הזריקה הזאת. עוד התקפה של ביאנסי, אבל מגיע גולדנברג, מראה לו של מי הבית. בדרך כלל, אתה רואה ש... תסתכל כמה עבירות קבוצתיות יש לאפולה, היא כבר עברה את תחום הארבעה פאולים קבוצתיים, ומצד שני נס ציונה רק עם שתי עבירות. מי שיותר אגרסיבי, נכון, נשרקות לו יותר עבירות, אבל בסופו של דבר גם מצליח לחטוף ולזכות יותר כדורים. שש שניות לווייטד. קצי מנסה לתפוס מיקום, זה יוצא דווקא לקרביץ. ריבאונד הזה איכשהו נוחת בידיים של ווייטד. הייתה שם ההתערבות של לוינסון בריבאונד. תן לי את אחוזי הקליעה של נס ציונה מחוץ לקשת. 3-13, שהם 23 אחוזים. פחות טוב. תן לי. ראית את הריבאונד? בדיוק. שמו עליו גוף או לא? ווייס! אז צד אחד מהאנשים בריבה התקפה, לוינסון עם תפיחה, ושם הסל בתוך הצבע, הצד שני, אף אחד לא שם גוף גם על שלטון. אמרנו שיש לו את היכולת גם לשמור, גם לקחת ריבאונד, ראית דוגמה. נצא לבד, ווייטד, עם ניסתן נסיון לפתח איזה מיני מומנטום, זה שהפולה מכילה אותו ועוד קצת. גולדנברג, מציא את זה. שלטון. מצימות ריבר. משהי קטנה ללווינסון. יופי שמתפרצת. ויאיר קרביץ אולי נקודת האור בנס ציונה היום. צווייס ממהר. ריבון של לווינסון. אפילו למעט מתפרעת. תשמע, גם הכדור הזה, קודם כל קרביץ אומר פה לאולקינס, למה לא חתכת פנימה אלא פתחת לשלוש, שזה נכון. אבל גם המסירה הקודמת ללווינסון וגם המסירה הזאת של קרביץ הגיעו קצת מאוחר מדי. כשאתה מוסר את הכדור האחרון בתוך הצבע, זה מתכון לבעיות. קשה מאוד ששלטו ככה מולך, אבל מצליח למצוא את זווית המסירה. יופי לוינסון ויופי קרביץ. כן, אז קודם כל לוינסון ראית, שלטו הצליח גם לעזור וגם לחזור חזרה ללוינסון, אבל היה שם החיתוך של קרביץ. נסתכל מצד ימין של המסך פה את החיתוך. ארלינגטון אחרי שהיה שם חילוף, ארלינגטון לא שם. יופי של מחצית לאיר קרביץ, 8 נקודות, 5 ריבאונדים, 3 אסיסטים. קטה עונשין הזאת מסתיימת ולא אוכלו. קאם שלטון, ללא נקודות היום, 24 מהשדה. ארלינגטון, עכשיו בטולקינס מולו, 6 שניות לווייס, הוא קצת קשה, יש עבירה בלתי ספורטיבית. משיכה בחולצה אומר קיר מואלם. תראו את הולקינס. יש שם משיכה קטנה. אז מה? ואם נתפסה לו האצבע? אתה לא ראית פה אחיזה איזה... שתי שניות. איזה שתי שניות? שתי עשיריות השנייה. ארלינגטון בטח לא יסנגר על הולקינס במהלך הזה. עמוד למרסלו סרלינגטון לעלות למאזן דו ספרתי היום. זה פה העשירית. נוכחות נאה של אוהדי עפולה בצהרי שישי אלה. קבוצתם שוב ביתרון דו ספרתי, 44-33.
וייס, אביבי, זהו, ארלינגטון, חמש גם לזרוק. לפחות שיכניס את החוצה למכנסיים, לא יכול לתפוס לו יותר את החוצה. אולי רוצה שיתפסו לו. סוף-שור. רואי פרל משתגע כאן על הקווים. לא צריך להשתגע, זה שוב, זה איבוד כדור קבוצתי, אבל אתה רואה, זה לא מביא התקפה מתפרצת בצד השני. בדיוק, אמר לי פעם מאמן, לפעמים אני מעדיף את ה-24, איזה שאלה, איזה שאלה. איבוד חמישי של עפולה היום, מול עשרה של נסיונה, כולם מחטיפות מנגד. כבר יכול להגיד לך. בינתיים הולקינס עופר שלושה נאה. שאורי סביר כבר ניער את ספרי ההיסטוריה בנוגע לשיאי חטיפות. למרות שיש פה איזו עצירה קטנה. כן, זה היה בקצב לא הגיוני. 10 חטיפות ב-14 דקות. סייג, איזה מסירה של הסייג לארלינגטון. תומר הסייג. משחק כמעט מושלם. 8.5 אסיסטים. ללא החטאה, ללא עיבודים, שתי חטיפות. העבירה הזאת היא של שלטון. שנייה. שנה בחוץ. אחר השנייה היו כאן 84 שניות בסיום המחצית הראשונה. גם בחוץ, מי מגלגל את זה בסוף? הייתה שם משיכה ברשת. לא נשרק? נכון. הוא ארלינגטון, וייס, רביץ בא אליו מהר, מונע במונע את השלשה. ארלינגטון שם במאבקים עם הולקינס. לאביבי. ארלינגטון מנסה בכוח, בכוח מדי. יונה יכולה להתקרב עוד קצת עם הולקינס, מהירויות, עוד איבוד כדור. ארלינגטון, וייס מאחוריו, האם הוא רואה אותו? האם אכפת לו? עבירה. 11 חטיפות, אתה יודע, אתה יכול לקרוא לזה חטיפות, פה אפשר להסתכל על זה כאיבוד כדור, זה... כן, חטיפה האמת. אבל... קאבי תל אביב אתמול סיימה את המחצית הראשונה בלי איבוד כדור. מה יצא לה מזה בסוף? בסוף המחצית? היא הייתה עם 50 נקודות. את הכסף סופרים במדרגות? לא בסדר, אתה יודע. כמו שאמרת, עדיף 24 שניות מאשר איבוד כדור. אני עדיין לא שולף את הנתון, אבל מתקרבת עפולה למחוזות השיאים. אוקיי. כבר עכשיו. נמתין. מה זה? אני צריך לעשות את הטריק שהכדור עטוב והיה יכול לנוח גם עוד קצת. מיינצי מיד יחזור בנציונה, הרבה זמן לא שיחק ג'רום מיינצי. ארלינגטון, שתי זרקות המשיעים משונות משהו. אולי הולקינס. ארלינגטון עולה לחסימה, הולקינס מקבל את ארלינגטון. 10 שניות מעכשיו, הוא מרים את זה על השמירה של ארלינגטון. ארלינגטון נוגע. ראית את הזריקה הזאת של הולקינס על ארלינגטון. לפחות היה צריך לנסות ולקחת אותו לצבע. באחד על אחד. Inside and then back on Spencer if he came. You are under the defense. Spencer,
איזשהו תרגיל לקליעה, אם אני לא טועה, לספנסר וייס. מעורב שמע נועם אביבי בחסימה. אמר לו רואי פרל, ובצדק, אחרי שאתה חוסם, תוך פנימה, לנסות לקבל את הכדור. 40%, עברו לה מ-3, פעם אחת הזאת, 6-15, וייס אחראי על 2 מתוכן. סייג של טון ארלינגטון ואביבי משלימים את החמישייה. סייג לא הבין מתי וייס יתחיל לנהל את זה, הוא מתחיל לנהל את זה מעכשיו. לחסום לא, הולך לחסום. גרביץ' שם עם וייס, ואביבי הוא זה שלוקח את השלשה, מה זה? עדיין, כדור חוזר אפולה, 6 שניות לזרוק, ומסתיים לסל בעבירה, 3 נקודות ככה או 3 נקודות ככה, לא באמת משנה. בדיוק, אתה עושה תרגיל, אגב היה תרגיל לא רע בכלל, וייס יוצא, ואז הוא חוסם לאביבי, קצת מהר, הארבול הזה אמרנו, שלטון וארלינגטון מגיעים על הכדורים העובדים, העבודים, ויש לו את האופציה לשלוש נקודות, כמו שאמרת, לא מחוץ לקשת השני. צד שני, 0-2. שלטון מהקו היום. זמן טוב לסיפטה. ואז יש גם נקודה שלו של סוף. נסיונה אין עוד פסק זמן, אז לא משנה כיצד תסתיים זריקת העומשין הזאת. שלטון, 3 נקודות במהלך הזה. מה עשה שלטון עד עכשיו? 3 נקודות. 3 נקודות? עוד 2 חטיפות, נקודה טובה בהגנה. ריבאונד? ריבאונד, 3. 7 שניות מעכשיו לנס ציונה. אין לה אפילו עבירות לתת. ווייטד, סוף שעון, זריקה נוחה כבר לא תהיה כאן. גם זריקה טובה לו. מחצית שכל כולה אפולה, מסיימת בתוצאה שכל כולה אפולה, 49 נקודות. עוד הקבוצה של רואי פר. ריכוז בהגנת אחד על אחד, כל אחד חייב להיות צמוד לשחקן שלו, וזה המטרה הכי גדולה. תודה רבה, הייתי חושב שהמטרה הכי גדולה זה לשמור על הכדור, לא מה שראינו במחצית הראשונה, אבל כל מטרה מכבדת את בעליה. אפולה עם התקפה הראשונה במחצית הזאת, עם ארלינגטון, מנסה להכניס את זה שם, דווקא לסטנלי שמוקף בנס ציונים. נאו אולקינס, ווייטד, מיינסי, סגב וקרביץ איתו בחמישייה. תראה את שלטון שם, איזה עבודה על מיינסי. תסתכל. כן, ניסה לנעול אותו שם מיינסי. גם אף אחד לא ניסה למסור לו. עכשיו חוסם לווייטד. עכשיו סטנלי שם אל מול מיינסי, אז לוקחים זריקה מבחוץ. בסוף, איכשהו הכדור מגיע למיינסי. אתה יודע, אני תמיד טוען שגבוה שלא מוסרים לו את הכדור, הולך לריבה התקפה, תיקח את הכדור בריבה התקפה. פה הוא אמנם הלך, הוא באמת הלך, הוא לא רץ, הכדור נפל עליו בריבה התקפה. אבל הקושי להכניס כדור לשחקן כמו מיינסי בנס ציונה, א', במגרש כזה הכל צפוף, ב', אחוזי הקריאה של נס ציונה, כמה הם? 17. פחות טוב. בדיוק, לא מי יודע כמה, ולכן הצבע צפוף מאוד. גם 3 עבירות של קאסיו סטנלי, זה פחות טוב מבחינתה של אפולה, אבל בינתיים הוא נשאר על הפרקט. מיינסי בינתיים עם 5 מ-6 בזריקות העונשין שלו, 7 נקודות סך הכל. 1 נוספת. סטנלי וייס, שלטון, ארלינגטון ואביבי. גם אפולה עם אותה 5 שפתחה את המשחק. וייס לשלטון. בסוף הולך על הזריקה הזאת, וזה נכנס לו. כן, אתה יודע, ראית חוסר ביטחון בכלייה, ראית חדירה לצד החלש, וסיומת גם עם היד החלשה, יד ימין. סך הכל סל שני של קאם שלטון היום, 5 נקודות סך הכל. הולקינס, אביבי עומד שם, וגם שם יד על מיינסי. סגב המאבק על הריבאונד, דיבר חסין על ריבאונד ההתקפה, הוא לא מקבל את זה עכשיו. יופי של עזרה של שלטון שוב בריבאונד. כמה נקודות יש לווייטד עד עכשיו? לווייטד, אוה. גם בקרש, הלו. בינתיים הכדור הזה נשאר של אפולה, ווייטד עם 5 נקודות. וזהו וייס, שלא יהיה 9, כולל 2 מ-4 ל-3. קרביץ עושה לו חיים קשים, זה הולך לסטנלי, סוף שעון. ארלינגטון זורק בזמן, וקולע! 16 נקודות למרסלוס ארלינגטון היום. קלה מוביל, כרגיל.
עושה רושם שהוא מסוג השחקנים האלה, שאנחנו דיברנו עליהם לא פעם ולא פעמיים. מבחינת הרמה, הוא מוכיח שהוא שייך לליגה הראשונה אצלנו, אבל זה מסוג השחקנים, זה כמו הארבעים האלה שהגיעו מהליגה השנייה, אם זה קמבל, אם זה עוד, אתה יודע, הרבה מאוד שמות. סטיבנס מקריית אתא. עוד שלושה, עוד שלושה. אפולה עם יום יוצא דופן. חוץ לקשת עבורה, 8-18. 44%. אתה יודע, זה 44%, זה לא איזה אחוז, זה אחוז גבוה. אבל זה, אתה לא מדבר פה על... אתה לא מדבר פה על אחוז חריג. שמונה שלשות, למרות ששמונה שלשות בשלב כזה של המשחק, זה הרבה. סגב חוזר אל קו העונשין, שסך הכל היה טוב אליו היום. שתיים משלוש. היה סביר אליו היום. עכשיו הוא כבר לא טוב. אתה מבין מה זה זריקה אחת באחוזים? זה היופי במתמטיקה. אמרנו, נתית עומד על 63.5%, איתי סגב. היום הוא על 3-5. בוא עכשיו סטנלי, גם וייס שמקבל עכשיו את הכדור, אבל זמן יקר ירד משון הזריקות. 8 שניות מעכשיו. זה הולך פנימה לארלינגטון. קפה קצת מסורבלת של אפולה, בסוף ארלינגטון מנסה לברוח מקרביץ, זה הולך לשלטון. יש זריקה בסוף. יש נקודות לאביבי, כן. כך רגע. לא בטוח. כדור נגע בטבעת, קפץ. היה בדרכו פנימה לדעתי. אז זהו, זה... זהו, הוא קופץ פנימה, אבל אז הוא קופץ החוצה, ואז סגב הגיע כנראה. זה שריקה ששופט צריך ללכת לבד למוניטור ולראות. אנחנו ב-18 הפרש. זה כבר לא צחוק. סגב, צד ימין, צד שמאל, בסוף עבירה. ראי של אביבי, זו עבירה שלישית גם שלו. אז זהו שוב סגל. אנחנו ממשיכים במעקבנו. 4-6? כן. עוד אחד בפנים, זה כבר אחוזים טובים. אפילו המדגם מתחיל להיות מייצג. לא. כל פעם שאתה מדבר הוא מחפיא. אני אשתוק מעכשיו. 4-7. 4-7? לא אומרים מי? עצור זמן? הזריקה הבאה היא מאוד קריטית. תסביר. אתה כבר 50%, אתה יודע. שלטון. אוף. עשה ללכת שם בכוח. הוא לא מסתכל על הסל, הוא יזור קו העונשין. וייטד מוציא את זה לאולקינס, לא מספיקים באפולה להגיע אליו, הוא לא מנצל את זה, רימאון טוב של וייטד, מיינסי עכשיו מצטרף להתקפה. 8 שניות מעכשיו לאיזיה וייטד. למה הוא בא לחסום? בשביל להביא לו גארד? היה לו גבוה ממולו. סוף שעון? קרביץ, בזמן. לא בזמן, ולא טבעת, ולא כלום. לא מהלך חכם של נס ציונה, אתה יודע... לא זוכר מי זה היה, וייטד או אולקין, זה היו שם עם ארלינגטון, ומיינסי בא לחסום, שמו לו את וייס. זהו עיבוד ראשון של נס ציונה שהוא לא מחטיפה של אפולה, אחר 11 שכאלה. גם משהו. אפולה עם שלושה עולה כאן ל-20 הפרש. וסטנלי, הייתי בא לו על השלושה הזאת, אבל סגב מלן... שועט לכיוון קשת השלוש. הייתה שם שעתה. גם על וייס צריך לשים שם עין, הנה הוא חותך פנימה, אבל הוא נתקל באולקינס. ארלינגטון! בסוף שעון עם עוד 2, משחק נהדר של מרסלוס ארלינגטון, הוא כבר עם 18. כן, יופי של מהלך, אתה יודע, גם שהוא קיבל את הכדור הרבה מאוד תנועה של שאר השחקנים. ינסי
עושה משהו שאלעד חסין היה רוצה לראות הרבה יותר מתחילת המשחק כבר. אבל לאט לאט, כבר עם 10 נקודות ג'רומי הזה. וייס, אני נותן שם עם קרביץ. ינסי שם עין. עכשיו הוא גם שם קצת גוף, וזה משאיר את אביבי פנוי לשתיים. שחקים מאוד יפה, עם המון סבלנות. צריכים להגיע למיסמאץ' לשחקן שהוא נמוך מארלינגטון, מצליחים להכניס את הכדור פנימה כבר פעם שנייה, ברציפות. שבע שניות לקרביץ. ביח תנופה. יכול לקחת את ארלינגטון אל הסל. יש ריבאונד התקפה ויש נקודות של סגב. כן, אז החילוף הזה לא נתן יתרון לקרביץ, אבל נתן יתרון לסגב בריבאונד התקפה. ועדיין, הבעיה של נסיונה זה כמות הנקודות שהיא ספגת. הרעה אזורית. אביבי, נתן שם את מיינסי. כן, היה פאול. השלב הבא של אביבי זה באמת לתת את הצעד קדימה, או את הדבר הנוסף במשחק שלו, שזה ההטייה, ולסיים את המהלך בסל. נכון, פה הוא נעצר, אבל עם יד כמו שלא ראית, אומרים כדור ישר, יוצאים אליו. הרגע יורד לנוח. עד עכשיו, כמה נקודות? אביבי עם 13. 13. יופי של משחק. כולה שוב ברכב נמוך. מודנברג והסייג על הפרקט. ארלינגטון הוא איש המטרה בצבע. שוב סוף שעון, הסייג רואה את השעון. זורק בזמן, אבל לא קולע. ווייס כמעט חוטף את זה חזרה, חוטף את זה חזרה. עוד חטיפה של הפולה. זה הולך לשלטון. זריקות. חטיפה מספר 12. פשוט רוצים את הכדור יותר. זה לא רק לוטטי, זה לא רק הסייג. זה כרגע היה ווייס. ושלטון, איזה אתלט, אתה יודע, נמוך מאוד. צריך פה לתת את הגוף ולסיים. אני אגיד לך מה הנתון בעיני יוצא הדופן, סליחה, אני בעצמי. יש 12 חטיפות, אבל זה לא שיש פה איזה שחקן עם 5 או 6. יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6 שחקנים באפולה שכבר חטפו כדור. זה בדיוק העניין, שזה לא רק החבר'ה, זה לא רק לוטטי, זה לא רק הסייג, זה שלטון, זה וייס, זה... זה קבוצה? כן, קבוצתי. זה מדבק. אתה יודע, יש קבוצות שריבה התקפה מדבק, אז... אי אפשר להגיד הערב, הצהריים, הצהריים, החטיפות מדבקות. מאוד יעיל של קוד, מאוד יעיל, אתה יודע, לא השחקן הכי מוכשר בעולם, אבל כמו שאמרנו, נותן את הגוף ושומר וריבאונד, והנה הפול המראה, לחץ על כל המגרש, 2-2-1. אירי קרביץ, 10 נקודות מאזנו היום. סגב שם מנסה עם ארלינגטון, 8 שניות לבן משה, לוטטי מציק לו. עוד חטיפה. כן. הדור יהיה של הפול. מי שעשה את הדיפלקשן זה ארלינגטון, אני לא יודע למי נזקפת החטיפה. לוטטי לדעתי. גם פה הצלה. אז כן, אכן לוטטי, והוא עם 4 חטיפות באופן רשמי. יפה. בשבע דקות. כן, זה... אין נתון חטיפות, מספר חטיפות לדקה עדיין באתר של המינלת. לא נורא. אבל הנה רעיון. יש מנכ"ל מינלת חדש, דוד בסן. זה המהלך הראשון שלו. בהצלחה. הצלחתו, הצלחתנו. יש דברים קצת יותר משמעותיים. לא, להתחיל בקטן. לבנות הביטחון לאט לאט. גולדנברג עם קרביץ. ושוב. אבל אתה רואה... אתה יודע, נס ציון יכולה להגיד צעדים, לא הייתה עבירה, הכל. הפולה משחקת נכון, כדור הולך פנימה. הוא יוצא החוצה להסייג, הוא לא ממהר לזרוק, הוא מכניס את הכדור עוד פעם. לא הייתה פה עבירה. זה לא משנה, אבל לגבי הסבלנות והמשחק הנכון של הפולה. נעיד לך איפה זה כן משנה. דיברנו על משחק ההתקפה של יאיר קרביץ, ושוב, קשה לציין בנס ציון מישהו שמתעלה, אבל קרביץ לפחות בהשקעה, באנרגיה, בשני צידי המגרש, היחיד עוד שאיכשהו אפשר לדבר עליו. שוב, נקודת אור זה מושג קצת בעייתי כשאתה אוטוטו בפיגור 20. אבל מילה טובה. אמת. אז הנה 20 הפרש, נקודתו הראשונה של לוקאס גולדנברג היום. גם מבחינת תרומה התקפית, כל שחקן באפולה ששיחק היום גם קלה.
הנה קרביץ, רק החמנו. וייס לארלינגטון, ארלינגטון רוצה לבד. 20 נקודות לארלינגטון, 23 הפרש, נס ציונה אחת חסרת אונים, ואלעד חסין אחד שינסה איכשהו לעצור את מה שקורה פה. בית המתפרצת כמעט, נגיד שלושה על אחד, ארבעה על שניים, טסים קדימה. משחק של 25 נקודות למרסלוס ארלינגטון, זה היה המשחק ההוא נגד הפועל ירושלים, אבל קרוב מאוד לשבור את השיא העונתי שלו. אנחנו רוצים להזכיר לכם שהערב ב-8:45 משחק מספר 4 סדרה בין פנרבחצ'ה לבין מונקו, נעביר אותה בשידור ישיר בחמש ספורט הלילה. גם סדרות רבע הגמר של ה-NBA מגיעות למשחק מספר 6, אורלנדו קליבלנד ב-2, דאלאס נגד הקליפרס 4:30, גם כן שני שידורים ישיר, שני שידורים ישירים בחמש ספורט, הרבה שין במשפט הזה, וגם בשני בלט. יאיר, יאיר קרביץ נפצע במהלך האחרון, מקבל טיפול תומר לוינסון על המגרש במקומו. אלעד חסין אומר, יש עוד המון זמן לשחק, אל תורידו את הראש, יש לנו את היכולת להפוך את המשחק, אבל זה יקרה נטו דרך ההגנה שלנו בהתקפה. ריווח מבקש חסין, ניסיון לתקוף בעיקר בתוך הצבע, מה שלא הלך עכשיו. כן, בהחלט, תודה רבה שני. כדור יומרני שם של הסייג, אבל אין יומרני באפולה היום. זהו וואי, שימה הטיה. מגיע שם גולדנברג, מוציא את זה ללוטטי. ריבאונד של הולקינס בסוף. ריבאונד של הולקינס, עבירה של ארלינגטון. אתה יודע, וזה עוד התקפה טובה של אפולה. נכון שהיא לא מסתיימת בסל, אבל התנועה הטובה, הזריקות נכונות. ושוב, זאת עבירה, אבל אתה לא מקבל מתפרצת בצד השני. עבירה טובה? אני יודע, טובה. אני לא נכנס פה להגדרות. איזה עבירה זאת של ארלינגטון? שלישית. סבירה. כן, סבירה. סבירה פלוס אפילו. בן משה. סביר מינוס. ריבון של סגב. לוטט עם עוד חטיפה. עוד חטיפה? סגב לוקח לו וסל ועבירה. סגב קצת יותר נחוש וכותף את כל הפירות בעקבות זה. עבירה של גולדנברג, ראית לשנייה נבהלו באפולה. חשבו זו עבירה רביעית של ארלינגטון. לוטטי פה נותן תפיחה. סגב מצליח להישאר עם עם הכדור בידיים שלו. מילה טובה גם לסגב על 9 ריבאונדים, 3 בהתקפה. אחוזי עונשין מעט יותר טובים גם. אמרנו שהזריקה הבאה היא חשובה. היא הרגישה את זה. על כמה אנחנו עומדים? 5-8, 62 אחוזי. סביר מינוס. אמרתי לך. מחתי זה אתה ב... זה היה סביר, אפילו לא במחוזות הסביר. תומר הסייג, עדיין ללא החטאה היום, יחד עם 5 אסיסטים, 8 נקודות, האם זה אסיסט נוסף שבדרך? וייס מחתי את זה. גולדנברג, העדיפות האלה של גולדנברג כבר 3-4 פעמים. מאוד מאוד אגרסיבי, כמו תמיד אגב. גם עליו אף אחד לא שם גוף. עכשיו הוא נועל שם את בן משה, ולוקח את הכדור ומוציא את זה לפינה. וייס, הסייג, סוף שעון, והסייג עם החטאה הראשונה היום. כן, הוא ידע שהוא יכול היה למצוא עוד כדור אחד ימינה, אבל הוא ראה את שעון ה-24, והזריקה שלו הייתה בסדר גמור. עוד ריבאונד של וייס. 50 במספר שלו. סגב אגב כבר עם דאבל דאבל של 11 נקודות ו10 ריבאונדים, לא שזה עוזר יותר מדי לנס ציונה היום. הבעיה אצל נס ציונה זה לא לא קרביץ, לא סגב, זה הזרים. מסכים. ארלינגטון מוציא את העבירה. קו העונשין, עבירה בן משה, שלישית גם כן. שלישית שלו, רביעית קבוצתית, בכל מקרה יהיו אלו שתי זריקות עונשין.
יורד אל הספסל, איתי סגב. ינסי במקומו, וזהו מרסל. תן לי קצת נתונים על הזרים של נס ציון המעשו, מיינסי, אולקינס, היל. מיינסי כבר עם 10, היל עדיף לא לדבר. כן על מה? נכון. אולקינס 6 נקודות, וייטהד 5. קרביץ וסגב עם 21 משותפות. אז הנה היל. 37 דקות להיל בנס ציונה, עדיין ללא נקודות, המשחק הזה וזה הקודם. אולקינס פנוי לגמרי מהפינה, יש לו המון זמן, יותר מדי אולי. אנחנו לכדור אחרון. אין עבירות לתת, אסייג, לוטטי, ארלינגטון, גולדנברג ווייס, ושש שניות מעכשיו, לתומר אסייג, אל מול בן משה. לוקח את זה, ומשה מצליח לשים יד, וזה מספיק כדי למנוע. אבל שוב, ידה של אפולה על העליונה, גם ברבע הזה, הפרש הולך וגדל, עומד על 8. אז עוד 3 חטיפות, והיא מכפילה את הממוצע שלה. יפה מאוד. הנה, ועכשיו אילאי גם עושה את זה בצורה גרפית, כי הוא יודע שאני... טבלאות קשה לי. ג'רמיה היל, עדיין לא מוצא נקודות ראשונות במדי נס ציונה. זהו לוטטי. גם לוטטי, גם וייס, וגם הסייג, וגם גולדנברג. זה הרכב מאוד נחוש, נקרא לזה, של אפולה. ארלינגטון משלים את החמישייה. זהו לוטטי, כל הדרך, ניסה למצוא לארלינגטון, אבל נתקל במיינסי בדרך. כן, ארלינגטון חיכה בחוץ, למרות העזרה של מיינסי. אולקינס שם מסתבך עם מיינסי, זהו איבוד כדור. עוד איבוד. חמישה עשר שכאלה, יש לנס ציונה. כמו שאמרת, יותר עיבודים מאסיסטים זה לא טוב. זוהי עבירה רביעית של צוף בן משה. הראשון עם 4 עבירות היום. נכון כאן של הפועל אפולה, יעלה אותה לפחות זמנית למקום השביעי. מקום השמיני, סליחה, החשבונה של הפועל חיפה. סייג, סייר שם לארלינגטון על הרצפה. סוף שעון, הסייג זורק בזמן. ריבאונד בידיים שלו. שולח את בן משה לדרך. ווייס עוצר אותו בעבר. כן, חיכה קצת יותר מדי זמן הסייג עם פיק אנד רול אחד, פיק אנד רול שני. הכדור לארלינגטון, היה הכדור לא רע. אבל זה אתה יכול למסור רק לשחקן עם ידיים כל כך טובות כמו של ארלינגטון. עדיין, פה אנחנו מתפרצת די חריגה. של נס ציונה. וייס מבקש סליחה על המרפק הזה, נכון? אחד הג'נטלמנים הגדולים בליגה שלנו, ספנסר וייס. בכלל, עושה שדרוג העונה. נכון. דרגענו אליו כקלה של השוט, היו עונות שגם את זה הוא לא הצליח לעשות, אבל זה היה תיקט. תלך, תראה באיזה קולג' הוא היה, תבין למה הוא ג'נטלמן. ספנסר וייס היום, 6 ריבאונדים. כן, כן. לא, לא בקולומביה. לא בקולומביה. עמוס אמר לנו באוזן, קולומביה. אבנר אמר. עמוס המכונה אבנר, בחוגים מסוימים. פרינסטון, נכון? פרינסטון. הסייג, שם את לוינסון עם הלוח, ולא הנקודות, ריבאונד של מיינסי. ג'רמיה היל, הוציא את זה לאולקינס, אולקינס עם ההטייה. זה היה כבר הטייה אחת כרמידל. לוטטי, בן משה, הנה חטיפה של נס ציונה. שכח את הכדור, לוטטי. ובן משה, נוצר שם ללוינסון, והנה נקודות. אל תסגור את המשחק כל כך מהר, תעשה לי גם. אני לעולם לא סוגר משחקים. אל תסגור. כבוגר הליגה הלאומית והליגה לנוער שהן מצטיינות במהפכים. ויורוליג. יורוליג. כבוגר כדורסל, אפשר לומר. סייג, מנסים ענה שם את המסירה לארלינגטון, וזו העבירה של לוינסון על גולדנברג. נתתי על הספסל.
של שלטון על הפרקט. וייס, לא זריקה אופיינית שלו. גם היה זמן. זמן טוב לטיימאוט. ופרל אכן ייקח אותו אם יהיה כנסל של נס ציונה. ואולקינס לא עושה את זה. איזה יופי, ראית את העזרה של וייס? הריבאונד לא שלו, אבל העזרה שלו. הכדור כבר היה בידיים של לוינסון, הוא נתן את העזרה, ארלינגטון עם הריבאונד. זה בדיוק מהלכים מהסוג הזה, של ריבאונד בצד אחד, סל בצד שני, שמונעים מנס ציונה לפתח איזשהו סוג של מומנטום כאן. קרביץ מיד יחזור בנס ציונה. תן לו. נותן לו. ומייצי אומר תודה. וגם חסין. ראית את העמדה שהוא קיבל מתחת לסל, זה מקום שטוב מאוד לגבוהים לקבל. קשה לעזור משם. יש זווית של ארבעה שחקנים. עכשיו זו גם עבירה תוקף, גם הרביעית של ארלינגטון. נכון. ואנחנו ב-15 הפרש. ומרגיש שזה יכול לקרות עכשיו מבחינתה של נס ציונה. שאלה אם ידעו לקחת. אביב יאללה פרקט. גם קרביץ, שמורתי לא פחות. דו היל. מציע את זה ללוינסון. חוזר למיינצי, 9 שניות מעכשיו, עוד עיבוד כדור. זה בדיוק מה שאמרנו קודם לכן, נס ציונה לא חסרות הזדמנויות, אבל כשהיא מבזבזת אותם ומקבלת נקודות בצד השני, זה לא יקרה. שלא לומר עוד חטיפה של וייס. פר 15. ראית גם את המתפרצת, איזה יופי, סבלנות של מי זה היה שם סטנלי, עם סיומת של אביבי, ואביבי צובר נקודות, הוא על 15. הוא על 15. יופי של משחק שלו, כבר אמרנו, עוד לפני הסל הזה. לוינסון עם מהלך יפה משל עצמו. יפה מאוד, מהלך יפה. אתה זוכר שדיברנו על גבוהים שהם איום מבחוץ, כביכול איום. מהלך יפה של לוינסון. סטנלי עם 8 שניות. אביבי מצליח לשמור על הכדור הזה. זה הולך לווייס, ספנסר ווייס, עם עוד שלשה. יופי של פעולה, אביבי, אתה יודע, כמו שקורה להרבה גבוהים פה אצלנו, לא חסם, אבל הצליח להשתלט על הכדור, גם לא נלחץ משעון ה-24 שהיו, נשארו עליו עוד 4 שניות, תוסיף לו גם אסיסט. דרה רביעית של אביבי. איך יסדר רועי פרל עכשיו את העמדה מספר 5, הנה תסתכל, הכדור הולך קצת אחורה, הקפצה, מסתובב, תסתכל על שעון ה-24, 2 שניות, מהלך יפה. אז עמדה מספר 5 של אפולה. טופלת. עם 8 עבירות משותפות. בן משה. הנה היל. הנה הסל. עוד לא. שוב, בינתיים, כמה אנחנו דקה אחרי העברה הרביעית של ארלינגטון, לא רואים שנס ציונה עושה משהו עם זה, ובוא, 18 הפרש, אמנם אפשר לסגור, אבל השעון הולך, הוא מתקתק לו, לא פחות אכפת מההפרש. ימסרו לו את הכדור פנימה, אתה יודע, תסתכל, מסתכלים, משחקים על קשת השלוש, עד שמוסרים לו, זה דונה ממנו. עוד עיבוד, תרשום. רשמתי. או שלא לומר עוד חטיפה. גם את זה רשם. שלטון, חדירה שובבה קצת. זו העבירה של וייס. אנחנו על 16 חטיפות של אפולה, זמן טוב לומר שהשיא העונתי הוא 18 של הפועל אילת, אני אגיד מכבי תל אביב. השיא בכל הזמנים של הפועל אפולה הוא, הם, היא, 20 חטיפות. נובמבר 2009, לניב ברקוביץ' היו 7 חטיפות באותו משחק. אריק רביץ. ומיינצי. לקחתי את זה. אומנם מסרו למיינצי, אבל לא במקום שהוא יכול להוציא עבירה מאחד השומרים שלו. בכל מקרה שתי זריקות עונשין לקרביץ. גולדנברג מצטרף למועדון 4 עבירות.
יחד עם ארלינגטון ואביבי. הנה סגב חוזר. קרביץ על קו העונשין. 2-3 עד כה, קרביץ מהקו. שתיים. רוצה ללחוץ מעט נס ציונה. שלטון מעביר את זה לווייס. זה יוצא לאביבי. יכול היה להרים שם את השלושה, ויתר על זה. יכול היה בחדירה של וייס לחתוך פנימה. גולדנברג מחטיא, הריבאונד של היל. בואו נראה את נס ציונה. עם one last hurrah. בן משה מחטיא. אביבי מנצח במאבק על הריבאונד. היו יותר מדי צמתים של ניסיון לפתח מומנטום שהסתיימו ככה מבחינתה של נס ציונה. זוכר מה הלך אחד אחורה, אמרתי לך שווייס חתך לסל, אביבי היה צריך ללכת לכיוון הצבע ולא לפתוח לשלשה, אז הנה מתפרצת, ואביבי עם עוד פעולה טובה, אסיסט של גולדנברג. נכון? כן, זה, לא, כן, זה היה גולדנברג. הנה, כן. אביבי פה מצד שמאל, יופי של מהלך. נמשיך לספור לו את הנקודות, 17. אתה יודע מה קורה, רועי פרל כבר היה פעמיים בכיוון המזכירות להזעיק פסק זמן, בסוף מי שלוקח את הפסק זמן זה הצד השני, אלעד חסין. 3.50 לסיור, פלוס 18. המקמק הוא משחק הכדורסל. נועם אביבי, 17 נקודות היום. היה לו משחק אחד לנועם אביבי של 29 נקודות. זה היה משחק שהוא שיחק בו 36 דקות נגד באר שבע בתחילת העונה. גם אז אפולה הייתה חסרה בעמדות הפנים. אבל חוץ מזה, זהו מספר יפה מאוד. גם לא מאוד אופייני לנועם אביבי העונה ובכלל. אבל טוב לראות את העבודה, את התהליך, את השיפור. גולדנברג מכניס את זה לאביבי, קרביץ מולו. גם סגב שם באזור, אביבי לא נכנס לו, קרביץ עם עוד ריבאונד. עוד חטיפות. מספר 17. עוד אחת, והשיא העונתי מושווה, מושווה. עוד אסיסט של וייס, הוא כבר עם שישה אסיסטים. על שורות סטטיסטיות נאות למכביר בהפועל עפולה. כן. רמת החטיפות, רמת האסיסטים. 20 הפרש. גם זה נחשב חטיפה. גם זה אסיסט. או שלא. ראי של סגל. לא, 18. 18 חטיפות. משווה את השיא העונתי של הפועל אלעד. ברחוקה 2 משיא כל הזמנים של המועדון. וייס מקבל תשואות אותן הרוויח ביושר עם 12 נקודות, 6 ריבאונדים, 6 אסיסטים, 3 חטיפות. נהדר. משחק נהדר שלו. בשנים האחרונות של וייס, שאחוזי הקליעה שלו מחוץ לקשת לא היו איי-איי-איי, אבל הוא היה ברומטר מאוד מאוד גדול בכל הקבוצות שהוא שיחק. כשהוא היה טוב, הקבוצה מנצחת, כי כשהוא טוב זה לא רק האחוזים, זה כמו שראינו הצהריים, זה גם הריבאונדים וכמובן האסיסטים, אבל גם החטיפות במשחק שכזה. Thank you.
גם קאם שלטון, באתי להגיד לא ברמה ההתקפית, אבל עדיין גם הוא 9 נקודות, 5 ריבאונים, 3 אסיסטים, אבל עבודה עוד יפה שלו בהגנה, בא לידי ביטוי גם ב3 חטיפות, אבל לא רק. אולקינס מוציא את זה. עכשיו אתה שאלת אותי באוזן, אני יכול להגיד מה שאלת אותי באוזן? אני אגיד מה אני שאלתי את עצמי. לא, אתה יכול להגיד. אוקיי, אתה שאלת למה קייל פייט נכנס רק עכשיו. נכון. ואחרי השלושה הזאת, השאלה הזאת מקבלת איזשהו משפט. לא, אתה יודע, לא שזה איזה... לא יודע מי. וילדוסה מחכה על הספסל. אבל במשחק כזה שלא הולך שום דבר. תנסה. ואתה יודע, שתי דקות אחרונות, שתי דקות וחצי אחרונות, לדעתי זה היה צריך לבוא לפני, אבל... אפילו לנסות. צד שני מכיר היטב ולעד חסין את הקבוצה שלו. יכול להיות שגם הוא הרגיש שזה מין יום כזה. לא תלוי בשחקן כזה או אחר. אולי משהו במאצ'אפ, אולי משהו שהוא פוגש ממול. אולי איזשהו רעיון בסיס שלו עבד. ועוד 4 ימים, ביום שלישי, נערך נס ציונה את הפועל אילת. ההפסד הזה כבר קשה לראות אותה משתלבת במאבקים על... פלייאוף? על הפלייאוף, כן. אל מול הרצליה, אל מול אפולה, אל מול הפועל חיפה שגם שם באזור. אבל שוב, לא נקבור שום דבר ולא נסגור אף אחת. אבל אפולה מנגד, אולי רשמית למקום השמיני, לפחות זמנית, על חשבונה של הפועל חיפה. ביום שלישי, דרך את גליל עליון. ואפולה עושים חילופים לתת כבוד, והרבה כבוד לשחקנים, בזמן שאנחנו רואים גם את איתי סגב, שכמו שאמרת, אחת מנקודות האור הבודדות מאוד של ציון אהוב וקרביץ, אבל נועם אביבי, כמה אנחנו עומדים? 17 נקודות? נועם אביבי, 17 נקודות, ועכשיו אלעד חסין הוא הראשון לזהות שהיו פה 8 שניות. מה שנקרא, לקח 9 שניות לזהות 8 שניות. הפרת חצי. אתה רואה את העיבודים? 20 עיבודים. על כמה אסיסטים? 15. פחות. ווייטד מכניס את זה ללווינסון. הנה 2 של לווינסון. אז ניתן כבוד גם לאבישי איתך וגם לניר שפר שעל הפרקט עבור הפועל אפולה. תמיד לזכור שהרגעים האלה שהם כאילו הגארבג' טיים של המשחק, הם רגעים שהחבר'ה האלה לא ישכחו. ורואי פר? מוציא את החבר'ה האלה שהזכירו את המשחק הזה כל החיים שלהם. אולי הם הזכירו אותו עכשיו מסיבות אחרות. אז... אין סיבה, כי זה משחק שלישי. לא ברור. אולי שנית, תשאל אותי. לא, אתה רואה את רועי פרל עכשיו, מרביץ בהם תורה. תורה? שבעל פה. אצל רועי פרל זה רק שבעל פה. ובהכירי את רועי פרל, יש פה איזה שיעור שהוא רוצה להעביר לחבר'ה הצעירים. לוינסון קולע השלשה. אופסייד? ספנסר וייס. עם עוד 2. 14 נקודות לספנסר וייס, משחק נפלא שלו היום. ממש. פועל אפולה בצלמו ודמותו של האיש. ראית על מה החילוף? על? עשו חילוף, הכניסו את וייס, הוא עשה 2 נקודות ישר. לא, הוא יותר... מה, הוא היה על הספסל כבר. כן, אבל אני לא חושב שהמהלך היה להכניס את וייס, אלא להוציא את השניים. אני מעולם לא הבנתי את ההומור של חגור. זה הדבר היחיד שהפריד בינינו. זה שאתה קורא לזה הומור. טיים זו עבירה. אני לעולם לא אשכח איך תפס אותי פעם בערוץ הספורט, ואמרת לי שאני לא חקיין טוב. עשית לי אינטרוונצ'ן. לא נכון. היה. אני חושב שאחד הדברים הכי מצחיקים שאי פעם אמרת בחיים שלך, היה שהגיע איזה שחקן זר, ואמרת זה כאילו הביאו את זוסמן מאלי אקספרס. לא ננקום בשמו של השחקן מפאת כבוד השבת. אתה לא זוכר אותו. אם הייתי זוכר אותו, כנראה לא היה זוסמן מאלי אקספרס. הנה 2. סטנלי מסמן שזה שלו, רימה התקפה בסל. אז אנחנו נזרום.
פייט עם עוד שלושה מהפינה, ורק לתהות מה יכול היה להיות, כי אנחנו יודעים מה היה בסופו של דבר, או מה שהיה בסופו של דבר, זהו ניצחון של הפועל אפולה, 85-74, מנצחת את עירוני נסיונה, משחק שלמעשה, כשאנחנו מסתכלים אחורה, היה, לא אגיד מעמד צד אחד, אבל בדומיננטיות מאוד מובהקת של אפולה מהרגע הראשון. חד וחלק, חד וחלק, מהשנייה הראשונה,